היי לכולם, מה שלומכם? אני פה עם ליטלי שלי, שאני חייבת לציין שנורא נורא רגשה אותי, ולכן הייתי צריכה שתשמעו את מה שיש לה להגיד. מה את רוצה להגיד להם, ליטל? קודם כל, הייתי בהרבה מקומות של לייזר, השערות חזרו, התוצאות לא היו 100%. הגעתי לשירן, לבימטריקס בעצם, זה מקום מושלם. קודם כל, אני מרגישה פה בית כל פעם שאני באה. התוצאות, אני בטיפול השני היום, ותוצאות מדהימות שבחיים לא היו לי ככה. מה את מרגישה? מרגישה חלקה, מרגישה שכיף לי לבוא לפה כל טיפול, כאילו באמת אני מרגישה שאני משלמת כסף, והוא לטובה, והוא באמת... שיש תוצאות? כן, מרגיש, יש תוצאות. בעצם אחרי הטיפול את מרגישה את הנשירה, את ההתקרחות? כן, יש קרחות מטורפות, ושירן בעצם מסבירה על כל התהליך, וגם כאילו מרוב ה... מרוב הכיף לבוא לפה גם שיש תוצאות, התחלתי לעשות טיפולי פנים, קניתי מוצרים, ובאמת אני ממש ממליצה לכם. מהמם, איזה כיף. איזה כיף, זה הסיפוק האמיתי, לעזור לאנשים, באמת לתת להם את הטוב ביותר. ותגידי, כל כמה זמן היית מגלחת לפני הטיפולים? כל שבוע בערך. והיום? היום בקושי, שבועיים שלוש. וגם, השערות נהיו דקות יותר? דקות, בהירות, בקושי יש מלא קרחות. אז אם אתם גם רוצים להגיע אלינו וליהנות גם מהתוצאות המדהימות שיש לנו להציע עם המכשור הכי מתקדם שיש והמקצועיות והידע שלי, אז תבואו 058-504-880. באמת אני ממליצה.